שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס הבא של חברת מאנקייטס. אני עופר שלי והולך להעביר לכם את השיעור הבא. אז בואו נתחיל. אז היום, מה שהולכים לעשות זה בעצם לדבר על האקספרס לעומק ואני ממש אסביר לכם איך האקספרס עובד. שיעור קודם הסברתי לכם למה צריך, אותו טוב, והראיתי לכם את ההתקנה דרך ה-NPM וכולי. אני אחזור על זה כרגע ממש בזריזות. אני מזכיר לכם שעל מנת להתקין את האקספרס ושתוכלו בכלל להתקין פרויקטים עם הפרמורק של אקספרס, אתם צריכים קודם כל להתקין את הדבר הזה שנקרא אקספרס ג'נרטור. אתם פשוט לוקחים את מה שכתוב כאן, עושים מעתק, הולכים ל-CMD, מדביקים אותו, לוחצים enter, והוא יתקין לכם את האקספרס ג'נרטור עכשיו, אחרי שעשיתם את זה, שימו לב שאני פתחתי לעצמי תיקייה שקוראים לה mancus not.js, אני הולך להתקין כאן כרגע פרויקט חדש של אקספרס. כדי לעשות את זה, אני דבר ראשון בתיקייה שפתחתי, לוחץ שיפט. מזכיר לכם, כפתור ימני, עושה פתחלון לון לא פקודה כאן. עכשיו, שוב, מי שלא זוכר מה זה ה-NPM הזה, <coughs> מה זה אקספרס, תראו את הסרטון הקודם, אני מניח שלמעלה יש לכם כזה כמו I, תלחצו עליו, והוא ייקח אתכם לחלק הקודם. ואני ממשיך מכאן. אז כשהגעתי לכאן, ופתחתי כבר את ה-CMD בתיקייה הנכונה, אני כותב אקספרס, רווח, ואת השם של האפליקציה שלך, יש לכם גם השם של התיקייה, אז בואו נקרא לזה סם צורך העניין. מיי, מקף, אפ, רווח, עכשיו, היום אנחנו נבין סוף סוף מה זה ה-HBS הזה, שימו לב שאתם מתקינים את זה, אני רק מזכיר לכם שאתם מתקינים את האקספרס, אתם בעצם מתקינים גם כן את הצד שרת שלו וגם את ה-view. עכשיו, אנחנו רוצים שה-view יהיה כמה שיותר דומה ל-HTML, כדי שלא יהיה קל לתפעל את זה, במיוחד אם אתם הגעתם עם HTML ואני מניח שהגעתם עם HTML, אז לכן אנחנו נעבוד עם HBS, כי אם לא תכתיבו את המינוס מינוס hbs מה שיקרה... הוא יתקין לכם את האקספרס עם הדבר הזה שנקרא Jage, שזה יותר דומה לפייתון, למי שמגיע מפייתון ל-HTML, לכן אנחנו עובדים עם ה-HBS. אני עובר את סנטר, הוא ייקח בדיוק איזה דקה, הוא יתקין לי, והוא אפילו אומר לי מה לעשות, הוא אומר לי תיכנס לתיקייה, אתם רואים, אז עכשיו איפה שאני אמצא, דרגע, אם תעשו דיר דווי, אני מזכיר לכם, זה כדי לראות את הקבצים, אתם רואים שכרגע יש לי תיקייה, אני עושה cd my, מקף תחתון, סליחה, מקף up, אני אמצא בתוך התיקייה ע והצעד הבא שאני עושה חבר'ה, זה לעשות npm install. ואני מזכיר לכם מאיפה הוא יודע שלוחץ, שאני כותב npm install, דווקא להתקין את האקספרס. שימו לב שבתיקייה שהוא התקין, חוץ מעוד כמה דברים שהוא התקין כאן שעד שאני אדבר עליהם, הוא שם את ה-package.json, ובואו נראה רגע אחד איך הוא נראה. שימו לב שה-package.json מסביר לו שהוא צריך להתקין את האקספרס. אוקיי, אני גם מדבר על הדבר הזה, אבל הוא בעצם מסביר לו שהוא צריך להתקין את האקספרס. לכן אני אכתוב npm install, אני לוחץ enter, הוא יתקן את האקספרס הזה דקה-שתיים. אוקיי, הוא מתחיל את ההתקנה, אני אעביר את זה זריז. ובסוף ההתקנה, אמור לראות משהו כזה. אוקיי, okay, פתחנו את ה-visual studio. חבר'ה, בואו נגדיר את התיקייה שלנו כתיקיית רות. אז אני אנסה למצוא אותה. אוקיי. Okay. מונקי זנות ג'י אס, מיי אפ, אוקיי שימו את זה נמצא בתוך מיי אפ, אוקיי לא אחד לפני, אלא ממש בתוך האפליקציה איפה שהתקנו את האקספרס ואני לוחץ סלקט פולדר עוד שנייה הוא יראה לנו את כל הקבצים שיש לנו ובואו נעבור עכשיו על הקבצים שיש כאן וננסה להבין מי נגד מי ומה נגד מה, אוקיי okay, אני אנסה להסביר לכם את הרוב חלק מהדברים אני לא רוצה להיכנס אליהם כדי לא סתם לסבך אתכם בשלב הזה עכשיו, מי ששואל את עצמו מה לכל ארוחות NPM install עשה, כי הרי זה נראה אותו דבר בדיוק כמו לפני ה-NPM install, אז שימו לב שה-NPM install התקין טענות מודולס, שנותן לנו כל מיני מודולים מיוחדים של אקספרס, שיחסכו לנו הרבה עבודה. אוקיי, okay, שאקספרס בא איתם לצורך העניין, שיחסכו לנו הרבה עבודה. עכשיו, בואו נבין איך האקספרס עובד. אז, שימו לב שיש לי כאן, ישר בתקיעת רות שלי, את הקובץ up.js. שאני כבר זה לא הקובץ הראשון שאנחנו מפעילים, אבל זה הקובץ שהולך לשלוט על כל האפליקציה שלי לצורך העניין. ושימו לב שהוא משתמש משהו שנקרא HTTP errors, שאמור לבדוק לנו ארורים, הוא משתמש במודול שנקרא אקספרס, שעוד שנייה נראה איך עובדים איתו, הוא משתמש במודול פאף, שאנחנו מכירים אותו, אוקיי, ראיתי לכם בסרטונים הקודמים מה פאף עושה, הוא ככה בודק בעצם בראוט איפה אנחנו נמצאים ודברים אחרים, הוא משתמש משהו שנקרא קוקי פרסר, כדי לשמור מידע על המחשב של היוזר. ויש את הלוגר, שאני כרגע פחות אתייחס אליו, בהמשך אני אדבר עליו יותר לעומק. עכשיו, שימו לב, יצרנו כאן שתי משתנים, אינדקס ראוטר ויוזר ראוטר. שימו לב שהם שתיהן נמצאים בתוך ה... שנקראת ראוטס. עוד שנייה נדבר על זה, ואתם תראו שככה אנחנו מגדירים לפי ה-URL איפה היוזר נמצא ואיזה קובץ להפעיל. עוד מעט נדבר על הדבר הזה. ושימו לב שהוא מגדיר את התיקיית Views. כדירנם, לא, למה הוא כותב דירנם? ככה שאם אנחנו נמצאים גם בשרת זה יעבוד לנו, והוא אומר שזה נמצא בתוך תקיעת views. ושימו לב מה יש לי, יש לי הקבצי HBS שאמרתי לכם. וגם שורה מתחת, ממש מוגדר לו שהview engine יהיה HBS. עוד שנייה נבין בדיוק מה זה אומר, אבל זה ההתחלה. הוא משתמש בלוגר, ששוב, מה שאמרת לכם, נסביר את זה אחר כך, משהו שקשור לג'ייסון כל מיני דברים אחרים. מה שכן קריטי לי כאן, זה הדבר הזה. שימו לב שהוא אומר, אם ב-url, נגיד אנחנו עושים לוקלוס שלושת אלפים והגענו ל-/רגיל, תשתמש באינדקס ראוטר. האינדקס ראוטר, שימו לב, הוא אומר, תפעיל את הקובץ אינדקס.js, עוד שאני אכנס ונראה מה קורה שם. ואותו דבר ליוזרס, אוקיי? עוד מעט אנחנו נסתכל. וכל מה שאתם רואים כאן זה קשור לכל עניין ענייני error. אבל זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים להבין. עכשיו. שימו לב ש-Up.js, כמו שהסברתי מקודם, לא הקובץ הראשון שאנחנו הולכים להפעיל, אלא הקובץ הראשון נמצא בעתיקיית הדבין בקובץ W.W.W. שאתם רואים, הוא משתמש באפ, require-up, והוא אומר לו לעבוד בפורט 3000 או לפי הפורט של השרת שאנחנו מעלים אותו אליו. אז שימו לב לעניין הזה. עכשיו, נשאלת השאלה איך הוא יודע להפעיל את הקובץ הזה, כאילו עוד שאנחנו נפעיל את הסרבר, אתם תראו, נכתוב npm start והוא יעבוד, אז שימו לב ש-packet.jsון בסקריפט סטארט אומר תפעיל את node, נקודה זה אומר איפה שאתה נמצא תכנס תיקיית בין, www". אוקיי, אז אנחנו מפעילים את הקובץ הזה שמפעיל את ה upjs עכשיו בואו נראה שנייה אחת, אה, ניכנס לטרמינל, אז אני מזכיר לכם, מוחץ כפתור ימני אני, אני עושה אופני טרמינל, שאתם נמצאים בתוך ה-visual studio, ואני כותב npm. Start. שימו לב מה הולך לקרות, לאחר מכן גם נראה לכם שאתה יותר טובה דרך הדיברג, איך עושים את זה, אבל כרגע שתראו. כשנלך עכשיו ל-Localost 3000, שימו לב שהאקספרס עובד. עכשיו, מאיפה זה הגיע? המילה אקספרס ו-Welcome to express. אז, שימו לב, אם אני אלך לאינדקס HBS, אתם רואים כרגע שכתוב H1 title ו-Welcome to title, אבל... זה טייטל, ומי שלמד uh, קצת אנגולר, גם JS שאצלי בעונה 6, זה די מזכיר את זה, אתם תראו שככה עם ההנדל בארס אני מעביר משתנים. דרך אגב, HBS זה הנדל סתם שתדעו, זה הראשי תיבות. ויש את הלאוט, הלאוט קורה לקובץ שאני רוצה, אז במקרה הזה הוא יקרא לאינדקס HBS, עוד לא שאני מבין איך זה קורה. אבל דבר קטן, סימן שבאפ-JS, עצמו אחרת לאפ-JS, uh, שאנחנו משתמשים, אנחנו משתמשים באקספרס, Okay, אוקיי, אתם יכולים לראות אותו כאן, גם באינדקס Js אני משתמש באותו אקספרס, ואז אם אני מעביר איזשהו אה, מקובץ לקובץ איזה פרמטר לאקספרס הזה, הוא יעבור בין כל הקבצים שמשתמשים בו. אוקיי, okay, זה היה חשוב אה, להסביר את זה. וכשאני נמצא באינדקס Js, אני משתמש בפקודה של האקספרס, זאת אומרת ראוטר שווה אקספרס ראוטר, שנקראת get, ואומרת, אם למעלה ב-url יהיה כתוב slash, Uh, הוא מפעיל את הפונקציה הזאת ומרנדר את האינדקס. איזה אינדקס? את ה hbs. כמו שלא ב-up.js מקודם, uh, אנחנו רואים שה-view engine הוא hbs, אז הוא יודע שהוא צריך ללכת לכאן לאינדקס hbs. עכשיו, איך הוא יודע להפוך את title ל-express? אז שימו לב שכאן כתוב express. בואו נכתוב סתם לצורך העניין, נגיד uh, monkeys, עושה שמירה. שימו לב, אני צריך כדי לבטל, אני צריך לבטל את השער ולאפילו אותו מחדש, אני לוחץ קונטרול cc או קונטרול c ואז yes ואני אפלה אותו עוד פעם עם npm start ועכשיו במקום welcome to express שאני אפעיל את זה ועשה רפרש אנחנו נקבל monkeys. אוקיי, אז זה ההתחלה, בעצם ככה אנחנו דרך הקובץ אינדקט.js מעבירים משתנים עכשיו מי ששואל את עצמו איך הוא מעביר משתנה נוסף, בוא נגיד שאני אעביר משתנה של ה... שם שלי, סתם נכתוב יוזרנם, נקודותיים, שוב, אני יכול לקרוא לו איך שאני רוצה, בדיוק כמו שאתם מעבירים אה, משהו אחר, נגיד נכתוב אופר, אה, ושימו לב איך הרנדר עובד, הוא בעצם אה, הוא מקבל פרמטר ראשון, איזה hbs להפעיל, ולאחר מכן, אה, את הפרמטרים שאני רוצה להעביר, הוא באובייקט מעביר אותם, עכשיו אנחנו נכתוב אינדקס hbs, ובואו נכתוב, נגיד, בית שתיים, my name is, ואם אני רוצה להעביר את הפרמטר, עם אוקיי, את ה ההנדל-bars, אוקיי, לצורך העניין אתה משתנה, אני אכ אני אשמור את זה, ועכשיו שאני אעשה רפרש ואפעיל את זה עכשיו שימו לב איך אני מפעיל את זה, אני מפעיל גם דרך הדיבאג כבר אוקיי, עזבו כרגע את הטרמינל, טרמינל, יכולים ללחוץ קונטרול cvs תלכו לדיבאג, כמו שהפענו קובץ רגיל, תלחצו play הוא יישאר אתכם בנוד.js, תגידו לו נוד.js וזה יפעל לכם ומעכשיו כל מה שאני רוצה לעשות ריסטארט, פשוט אני לוחץ על זה במקום כל פעם לסגור npm start וכולי אני אעשה רפרש ואתם רואים, הוא כותב MyName is Offer. עכשיו, דרך אגב, אם אני אכנס ל-Userס, ואם תסתכלו שנייה, כלומר שאני כאן user.js, אתם גם כן על סלאש, אבל ב הוא אומר שה-Userס uh, מפעיל את ה-UserRout, אז אם אני אכנס לזה, סלאש-Userס, שימו לב שאני מקבל ריספונד בריסורס, וזה מה שכתוב בקובץ של ה... יוזרס בעצם, אוקיי? הוא לא מפעיל שום קובץ HBS, אלא פשוט הוא כותב משהו. עכשיו אתם צריכים להבין, Node.js לא חייב להפעיל HTML או לעשות דברים אחרים, הוא שרת. אתם יכולים גם לעשות רק כשהוא יחזיר לכם בקשות נגיד של Json ודברים אחרים. את זה נלמד בהמשך. בסרטון הבא אני כבר אדבר איתכם איך עושים ב-HBS עם אה, כל מיני קונדישנים, לולאות ועוד. אז עד כאן ונתראה בסרטון הבא. אתם מוזמנים לבקר אותנו ב-mankey.co.il יש לכם שם וממתינים לכם מאות סרטונים על הנושאים הבאים שאתם רואים כאן למטה ואם אהבתם כמובן תעשו לייק לסרטון אז נתראות ונתראה בסרטונים הבאים